תפסיק כבר, מה אתה נשא לי אותי? אני קולה? ברגע גמר. אם שתהיה, לא זאת לא זאת. ברגע גמר, נו. אל תייחס אליו, ברגע גמר. נוכל לחסות את המים על כולם? יש לו גמר. זה דעת שאין, זה זכר. אני לא הולכת להתחתן, אני לא הולכת. אני לא הולכת. שאלה, אני אקח לך. תקשיב. תחסות את המים על כולם? כל התפקידים. כל פעם שהיה עובד, הוא היה מנסה לנשור אותו, עד שהוא מצב. הוא היה בשקט. עם מעל החזרה הכי מידה זה. מספחה לי. כל פעם הוא מוצא לפעד, חוף את הסיפורים. שוב, מה אתה רוצה? אתה מגן עליה כאילו היא ילדה. אבל מה זה מגן?
בסדר, יש גם 1.30 מטר, מה לשאול את מי? Thank you.
ואנחנו מעניקים את המקום הראשון למקצה מטר 20 מעל הדירוג אורי אשקוביץ על ברנדי מיכה ועתי פונה באימונו של גל חלמיש זה הזמן לכפיים, זה האות ובמקצה מטר 20 בדירוג במקום השלישי על דאצ'י סיאטת גדולב במקום השני